רמב"ם הלכות תפילה פרק א' הלכה ו', אומר הרמב"ם, ואין תפילת ערבית חובה כתפילת שחרית ומנחה, ואף על פי כן נהגו כל ישראל בכל מקומות מושבותיהם להתפלל ערבית, וקיבלו עליהם כתפילת חובה. כלומר, אומר הרמב"ם, יש לנו 3 תפילות ביום, יש לנו תפילת שחרית ומנחה עם תפילות חובה. תפילת ערבית היא תפילת רשות, אתה לא חייב להתפלל אותה. כן, כך נפסקה ההלכה, יש מחלוקת בין התנאים, ויש מחלוקת גם כן בין האמוראים, ולהלכה נפסק שתפילת ערבית היא רשות. תפילת ערבית הוא רשות, הפירוש שמי שרוצה להתפלל יכול להתפלל, מי שלא רוצה להתפלל לא חייב להתפלל את זה, כן? אז אומר הרמב"ם, באמת נפסקה ההלכה שתפילת ערבית היא רשות, בניגוד לתפילת שחרית ומנחה. אבל מוסיף הרמב"ם פה עניין נוסף, ואף על פי כן נהגו כל ישראל בכל מקומות מושבותיהם להתפלל תפילת ערבית. כן, זה הרמב"ם מתאר עובדה. כל ישראל בהיסטוריה, כן, מבחינת הרמב"ם, בזמן של הרמב"ם, אומר כל ישראל כבר נהגו להתפלל תפילת ערבית למרות שזה רשות. ממשיך הרמב"ם אומר, וקיבלו עליהם כתפילת חובה. זאת אומרת, הם כבר קיבלו על עצמם את הדבר הזה כמו תפילת חובה. אם הוא היה מסתפק, זאת אומרת, אם הרמב"ם היה כותב רק את המשפט הראשון, ואף על פי כן נהגו כל ישראל בכל מקומות מושבותיהם להתפלל תפילת ערבית, הייתי אומר שהרמב"ם מתאר פה סוג של מציאות היסטורית, לא יותר מזה. כן, למרות שתפילת ערבית היא רשות, הרמב"ם אומר, יש פה איזו מציאות היסטורית, שבני ישראל כולם, כל עם ישראל מתפלל בכל זאת, מתפלל תפילת ערבית. אין איזה סוג של תוקף הלכתי, המנהג, הוא מתאר מציאות, לא יותר מזה. הרמב"ם בא ואומר שיש פה מעבר לתיאור של מציאות ההיסטורית, יש בזה עניין נוסף. זה שהם נהגו כל ישראל בכל מקומות מושבותיהם לבוא ולהתפלל תפילת ערבית, הם גם קיבלו עליהם כתפילת חובה. זאת אומרת, עכשיו כן, הוא אומר, וקיבלו עליהם כתפילת חובה. זאת אומרת, יש פה איזה משהו עניין. האם זה שכל עם ישראל בא ומתפלל בפועל תפילת ערבית, כמציאות היסטורית, האם הדבר הזה כפועל יוצא, כאילו כבדרך ממילא, יוצר פה איזה סוג של מחויבות של קיבלו עליהם כתפילת חובה? או שצריך בזה משהו שהוא תוספת לעניין, שגם אני מתפלל תפילת ערבית, כל עם ישראל מתפלל תפילת ערבית, בנוסף לכך, וקיבלו עליהם כתפילת החובה, יש בזה עניין של קבלה שבלב, שכולם מקבלים את זה, כולם מתייחסים לתפילה הזאת, ומקבלים על עצמם את העניין הזה כתפילת חובה. אנחנו לא מכירים איזה סוג של אירוע היסטורי שבו נדעת, כולם קיבלו על עצמם באיזה סוג של נוסח מסוים, אנחנו מקבלים על עצמנו להתפלל תפילת ערבית. כן, אנחנו לא מכירים איזה סוג של בית דין שבא ותיקן את התקנה הזאת. יש פה איזה קבלה שבלב. והקבלה שבלב הזאת, כאן וקיבלו עליהם, כביכול זה בא מעבר למציאות. זאת אומרת, יש פה כנראה איזה סוג של תהליך היסטורי, שכולם מתפללים תפילת ערבית. כן, כל עם ישראל מקבל ורץ לתפילת ערבית. הוא לא מפספס את הדבר הזה. כן, יש פה, נוצר פה איזו מציאות שכזאת. אנחנו יכולים לראות שהמציאות הזאת נוצרה מאוחר יותר. זאת אומרת, אנחנו רואים בתוך הגמרא, אנחנו רואים בתלמוד ירושלמי למשל, שרבי ורבי ינאי ורבי חייא, כן, בכלל לא כולם מתפללים תפילת ערבית. רבי יהודה הנשיא בא ואומר לשמה שלו, תכריז בפני כל העם, מי שנוהג להתפלל תפילת ערבית, אז יכול לעשות את זה קצת יותר מוקדם, זאת אומרת, הוא יכול לדחוף אותה קצת לתוך היום, כן? הוא לא חייב שזה יהיה ממש בתוך הלילה. כן, רבי ינאי גם כן אומר, דבר רבי ינאי אומר הוא מספר לנו פה, שמי שעלה על המיטה שלו, כן, ושכח תפילת ערבית, הוא לא חייב לרדת מהמיטה, כן, שכחת, כן, גם, אתה רואה שאתה לא, התפילת ערבית לא כולם קיבלו על עצמם. זה מציאות שהייתה בזמן רבי, בזמן התנאים, כן, גם בזמן האמוראים. אנחנו רואים שמאוחר יותר, כנראה בתקופת הגאונים, אם הרמב"ם מדבר כבר על מציאות שמתרחשת, ככל הנראה זה מתרחש בתקופת האמוראים היותר אחרונים, בתקופת הגאונים, כך שכבר אצל הרמב"ם הדבר הזה זה מציאות מבוססת. מציאות מבוססת שכל עם ישראל נוהג בכל מקומות מושבותיהם להתפלל תפילת ערבית. ורק אומר שהדבר הזה גם כן יוצר, כן, זה שאלה אם זה יוצר בפועל יוצא, או שהם עצמם קיבלו על עצמם כתפילת חובה. ממש יש פה איזה סוג של קבלה שבלב, קבלה שבלב כללית. כן, יש פה איזה עניין כללי של קבלה שבלב של כל עם ישראל, וזו קבלה מחייבת. קיבלו על עצמם כתפילת חובה. שאלה כן באמת כמה הדבר הזה מחייב. יש פה איזה עניין של חובה היסטורית. עכשיו מה קורה? זה שהדור הזה כרגע קיבל עצמו תפילת ערבית. האם זה רק הדור הזה מחויב? מה קורה עם הדור הבא? האם הוא יכול לבוא ולהשתמט מתוך אותה קבלה שבלב? או שהקבלה שבלב הזאת של אותו דור היא באה ונמשכת על כל זרעם וזרע זרעם. כך כתוב לכאורה בשולחן ערוך, כן? יש לשונות בשולחן ערוך שמדברים על סוג של קבלה כזאת. יש פה איזה מושג של קבלה שהוא קצת, הוא ארטילאי, הוא קצת, כן, הוא חמקמק פה בדבר הזה. זה מה שאומר הרמב"ם, זה הלשון של הרמב"ם. עכשיו אנחנו צריכים להבין את כל המקורות של כל העניין הזה. מה הפירוש מהבחינה הזאת של הרמב"ם? צריך לדעת שמבחינת הרמב"ם, גם הוא, כשהוא בא ואומר, ואף על פי כן נהגו כל ישראל בכל מקומות מושבותיהם להתפלל תפילת ערבית, וקיבלו עליהם על עצמם כתפילת חובה, משמע מתוך לשונו של הרמב"ם, שמצד דיני, כן, והלכות תפילה נטו, כפי שהם בטהרתם, מתוך יסודות הלכות תפילה, תפילת רשות, תפילת ערבית נשארת תפילת רשות, היא תפילה לגמרי מותרת לחלוטין, היא תפילת רשות לחלוטין.
כל זה שאנחנו יש לנו סוג של מחויבות לבוא ולהתפלל תפילת ערבית, היא לא מתוקף הלכות תפילה. זה הדבר הזה נשאר, כן, ההלכה ברורה, אי אפשר לשנות את זה. ההלכה ברורה שההלכה היא שתפילת ערבית היא רשות. אז מאיזה תוקף אנחנו, אם יש איזה סוג של מחויבות כיום לבוא ולהתפלל תפילת ערבית, היא באה רק מתוקף קבלה שבלב, מתוקף איזה סוג של נוהג, של מנהג, שקיבלו על עצמם כל עם ישראל את הדבר הזה. אז הקבלה היא קבלה אחרת לגמרי, זאת אומרת, הדבר הזה משליך על כמה וכמה הלכות, משליך על התנהגויות. זאת אומרת, מבחינת הלכות מסוימות אנחנו רואים שההלכות הללו עדיין מבוססות על העובדה שתפילת ערבית היא רשות לחלוטין. אנחנו נראה את זה בתוך הרמב"ם עצמו, שלמרות שהוא אומר את הדבר הזה, שאף על פי כן נהגו כל ישראל בכל מקומות מושבותיהם להתפלל ערבית, וקיבלו על עצמם כתפילת חובה, אנחנו רואים בכל זאת שהרמב"ם בא ואומר שיש לנו כאן כמה וכמה הלכות שתפילת ערבית שונה משאר תפילות שהן חובה. והוא מציין בפירוש שההלכות הללו הן קשורות רק לתפילת ערבית בגלל שהיא רשות ולא יותר מזה. למשל, עניין של חזרת השעת. זה שאנחנו חוזרים את השעת בתפילת שחרית ובתפילת מנחה, זה בגלל שהן תפילות חובה. תפילת ערבית לא חוזר, אין חזרת השעת, מכיוון שהיא תפילת רשות. אז אם היה פה זה עניין של קבלה שבלב, שהופכת את התפילה הזאת לתפילת חובה, שהיא תפילת חובה לחלוטין כמו תפילת שחרית ומנחה, אז היו צריכים לבוא ולחזור, לעשות חזרת השעת גם בתפילת ערבית. אבל זה לא קורה. למה? כי ביסוד הלכות תפילה. נותר עד היום שתפילת ערבית היא רשות לחלוטין. היא מותרת לחלוטין, מי שרוצה להתפלל יכול להתפלל, מי שלא רוצה להתפלל לא יכול להתפלל. כל זה שאנחנו יש בזה סוג של מחויבות להתפלל תפילת ערבית, היא רק מתוקף מנהג, מתוקף קבלה שבלב שהייתה בדורות עבר. לא יותר מזה. בעניין תפילת ערבית, האם היא רשות או חובה, אנחנו יודעים שתפילת שחרית ומנחה הם תפילות חובה. כי מתוך 3 התפילות ביום, שאדם צריך להתפלל, התפילת שחרית ומנחה הן תפילות חובה. תפילת ערבית, יש מחלוקת בגמרא בין התנאים, בין רבי יהושע לרבן גמליאל. האם תפילת ערבית היא רשות או שהיא חובה? אנחנו מכירים את הסיפור המפורסם, כן? יש סיפור מפורסם שנוגע למחלוקת הזאת. הסיפור הזה קיים גם בתלמוד ירושלמי, קיים גם בתלמוד בבלי, גרסאות קצת שונות. על כל פנים, מה שאנחנו רואים מכל הסיפור הזה, שיש לו מחלוקת גדולה בין רבן גמליאל לבין רבי יהושע. האם תפילת ערבית היא חובה או שהיא רשות? רבן גמליאל אומר שהיא תפילת חובה. רבי יהושע אמר, לפחות בהתחלה, הוא אמר שזה רשות. זה שלאחר מכן הוא אמר שהיא חובה, זו שאלה, האם הוא באמת חזר בו? והוא סבור כרגע שזה גם כן חובה כמו רבן גמליאל. או שהוא רק בגלל האירוע הזה, הוא בא ואומר, אוקיי, כרגע אני לא אעשה בלגן, כרגע אני בא ומכופף את עצמי בתוך בית המדרש, מכופף את עצמי אל רבן גמליאל, אבל דעתו נשארת שזה באמת רשות. וככה לכאורה ממש, אנחנו לא מכירים טענה אחר שסבור שתפילת ערבית, כן, תפילת ערבית היא רשות. אנחנו מכירים שאחר כך אנחנו רואים את רבי יהודה הנשיא שסבור ככה. זה מעניין שרבי יהודה הנשיא הוא צאצא של רבן גמליאל, כן, צאצא ישיר שלו, של רבן גמליאל, ובכל זאת אנחנו רואים שהוא בא ואומר כאן בתוך תלמוד ירושלמי, רבי מפקיד לעבדן המורה, יאחריז כמי ציבורה, מאן דמצלי ליצלי דרמסה עד יום הקאים. כן, רבי מבקש מהשמש, מהגבאי שלו, תכריז בכל הציבור, כן, תכריז בכל בית המדרש, בכל הציבור כולו. מאן דמצלי, מי שנוהג להתפלל. זאת מבחינתו, תפילת ערבית היא רשות לחלוטין. מי שנוהג להתפלל, שיכול להתפלל גם כן עוד לפני הערב, יכול לבוא ולדחוק את התפילה הזאת עוד לפני שמגיע הלילה. אנחנו רואים את זה לאחר מכן, גם אצל רבי ינאי היא אומרת את אותם דברים. כן, יש לנו גם אצל רבי חייא התלמיד שלו. כן, ויש לנו רבי ינאי אומר, כן, מי שעולה על מיטתו, אדם שעלה על מיטתו, ופתאום נזכר שהוא לא יתפלל תפילת ערבית, אתה לא חייב לרדת מהמיטה, תמשיך לישון, הכל בסדר. כן, כל זה אנחנו רואים בתוך הדברים, זה מעניין. צאצאים של רבן גמליאל, אנחנו רואים שהדבר הזה כן התקבל כסוג של תפילת רשות לחלוטין. ככה משמע גם כן מתוך המשנה, תפילת ערבית אין לה קבע. והגמרא שואלת בתלמוד בבלי, דף כ"ז עמוד ב', מה פירוש אין לה קבע? אנחנו רואים תפילת ערבית אין לה קבע, בתפילת הנוספים כל היום, זמנה כל היום. אז תגיד, מה פירוש זמנה כל היום? תגיד, אם תפילת ערבית אין לה קבע, פירוש שהיא זמנה כל הלילה, תגיד זמנה כל הלילה. מה זה אין לה קבע? אלא באים ואומרים, תפילת ערבית אין לה קבע, משמע מפה שתפילת ערבית היא רשות. אם ככה באמת הפירוש בתוך המשנה, תפילת ערבית אין לה קבע, זה משמע שזה רשות. אז אם כן אנחנו רואים בתוך המשנה עצמה, כן, הפשט של המשנה, סתמא דמשנה שתפילת ערבית היא רשות. כל פנים, זה מה שאנחנו רואים בתוך העניין הזה, זה מה שנמצא בתוך התנאים. האם האמוראים וגם כן חולקים להלכה. האם תפילת ערבית היא רשות או חובה? אנחנו רואים את זה בתוך, גם תלמוד בבלי, כזה הדבר הזה נמצא בתוך, במסכת ברכות דף כ"ז עמוד ב', יש לנו מחלוקת בין אביי לרבא. אביי אומר כמו רבן גמליאל שתפילת ערבית היא חובה. רבא בא ואומר שתפילת ערבית כמו רבי יהושע היא רשות. ופסק ההלכה היא, כי אנחנו רואים בתוך אצל הגאונים ואצל הראשונים, שפסק ההלכה היא כמו רבא, שפסקים כמו רבא. יש כאלה שבכלל, נגיד, יש כאלה שגורסים אחרת, כשזה מחלוקת של רב ושמואל. אנחנו רואים בתוספות שגורס שזה רב, אני חושב שגם ברשב"א יש מחלוקת של רב ושמואל. על כל פנים, המחלוקת הזאת נמצאת גם כן אצל האמוראים כמו מי פסקים,
בפסק להלכה לאחר מכן, אנחנו רואים שבאמת פוסקים לגמרי שמדובר פה בתפילת ערבית שהיא רשות לחלוטין. אין מי שחולק על פסק ההלכה הזה בראשונים. פסק ההלכה הוא פשוט שתפילת ערבית היא רשות. אתה רוצה להתפלל, אתה יכול להתפלל, אתה לא רוצה להתפלל, אתה לא יכול להתפלל. זה מבחינת פסק ההלכה, מבחינת דיני תפילה, תיאורים, מבחינת יסוד דיני תפילה. מה היסוד מחלוקת התנאים בעצם? מה היסוד של כל המחלוקת הזאת? בעיקרון אפשר לומר שיסוד המחלוקת זה מה הטעמים שניתנו לתפילות. אנחנו יודעים שיש כמה וכמה טעמים שניתנו לתפילות, בתוך הגמרא אנחנו רואים את זה כמה וכמה מקומות, אנחנו רואים שהגמרא כאן, בתלמוד ירושלמי באה ומספרת לנו שהיו כמה וכמה מגדולי ישראל בדורות מה שנקרא מקדמוננו. מדברים על קדמוננו, מדברים על דוד המלך, על דניאל, על חנה, מהם אנחנו לומדים עניין של תפילה. מדברים גם כן על האבות. כן, באופן כללי אנחנו יודעים שתפילה באופן כללי ביסודה היא מצווה מדאורייתא. כתוב ולעובדו בכל לבבכם. מה זה לעובדו? יש פה עניין של עבודה. בכל לבבכם, כן, אתה עובד בלב. באופן כללי כשאנחנו מדברים על עבודה, עבודת השם, כן, עובדים את הקדוש ברוך הוא, כמו אצל כל שאר עמים ואלים, שאנחנו לא מכירים סוג של פולחן, כך זה נקרא בשם פולחן. לא מכירים פולחן אחר חוץ מעבודת הקורבנות. זה פולחן מעשי. מקסימום שהיא עבודת המצוות. אבל מה זה עבודה שבלב? איך אתה אמור לבוא ולעבוד את הקדוש ברוך הוא באמצעות הלב? אז אפשר היה לבוא ולתרץ, כן, עבודה שבלב הפירוש, ברגע שאתה נותן את הקורבנות, ברגע שאתה עושה את המעשים, ברגע שאתה עושה מצוות ומקריב קורבנות, זה צריך לבוא מכל הלב, כן? ולעובדו בכל לבבכם. אבל חכמי ישראל באים ולוקחים את זה לכיוון אחר ואומרים לא, איזו היא עבודה שבלב, לא מדובר פה על עבודה שהיא באה עם כל הלב, אלא מה שאומרים פה לעובדו בכל לבבכם, הפירוש שכל העבודה היא בלב. כן, איזוהי עבודה שבלב, אז אומרים זה עניין של תפילה. זאת אומרת, ברגע שבא אדם ומתפלל, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא. מה הפירוש להתפלל? לא רק במובן שאנחנו מכירים היום, שתפילה היא בקשת צרכיו של אדם, אלא המובן של תפילה היא כל שיח שלך עם הקדוש ברוך הוא. בבסיס, במקור, זה לא רק שיח שבפה. זה כמובן אפילו יותר מזה, כן, זה עניין של בלב. כשמדברים על הלב בעבר, מדברים על עניין של מחשבות, עניין של התבוננות. כן, זה העבודה שבלב. אתה בעצם ההתבוננות שלך, עצם המחשבה שלך, ההתקשרות השכלית, כן, הפילוסופית, השכלית, המחשבה הנתונה בגדולתו של הקדוש ברוך הוא, בהתבוננות בגדולתו של הקדוש ברוך הוא, בהתבוננות במעשיו, בדרכיו, כן, חשיבה אלוקית. כל הדבר הזה הוא סוג של עבודה שבלב. כמובן שביחד עם זה יש גם כן עניין של בקשת צרכיו של אדם, שזה במובן היותר נחות, כן? שאתה בת, כמו כל ילד שזקוק למשהו, מבקש מאבא שלו, אז כאן זה בא במובן יותר נחות. לאחר מכן באים החכמים כאן, לאחר שיש לנו כאן את הבסיס הזה, שהוא מצווה מדאורייתא, להתפלל, לעבוד את הקדוש ברוך הוא בלב. והעבודה הזאת, המצווה הזאת היא מצווה שקיימת גם בזמן שיש מצוות עבודת השם באמצעות המעשה, באמצעות הקורבנות. כלומר, המצווה הזאת קיימת גם בזמן שבית המקדש קיים, בזמן שיש מקריבים קורבנות. כשאומרים שתפילות כנגד קורבנות, לא הפירוש שהם תחליף לקורבנות. שבגלל שנחרב בית המקדש ואין לנו קורבנות, אנחנו מתפללים, לא זה הפירוש. אלא הפירוש שהם כן נגדן. יש פה איזה סוג של שני קווים מקבילים של עבודת השם. עבודה אחת של השם באמצעות קורבנות, באמצעות עשייה. יש עבודה שיש נוספת, שהיא בקו מקביל, שזה עבודה שבלב, עבודה מחשבתית. עכשיו, באים חכמים לאחר מכן, ואומרים לנו, אנחנו מכירים שיש כמה וכמה, למרות שזו מצווה מדאורייתא לבוא ולהתפלל, כן, לעבוד את הקדוש ברוך הוא באמצעות הלב. אנחנו ראינו בקרב כמה קדמוננו שהם נהגו כמנהג, לא כחובה. הם נהגו להתפלל כמה וכמה פעמים ביום. זאת אומרת, הקדישו זמנים מסוימים לעבודת השם בלב שלהם. איפה אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים את זה אצל דניאל, שכתוב שהוא היה לו 3 פעמים במהלך היום שהוא בא ומקדיש את זה לפולחן, להתפלל לקדוש ברוך הוא. אנחנו לומדים מזה עוד כמה הלכות. היו לו חלונות שמופנים לכיוון ירושלים, אז אנחנו לומדים מזה את הכיוון של ירושלים שמתפללים לשם, יש כמה וכמה הלכות שלומדים מזה. אנחנו רואים אצל דוד המלך שכתוב ערב ובוקר בצהריים, כן, כך כתוב בתהילים, שהוא עובד את הקדוש ברוך הוא. יש גם כן איזה עניין נוסף שבאים ואומרים, כן, באים ואומרים שגם כן אנחנו לומדים מכל מיני דיוקים בתוך הפסוקים, שאברהם אבינו תיקן את תפילת שחרית, יצחק תיקן את תפילת מנחה, ערבית תיקן יעקב אבינו. כן, יש כאן כל מיני, כביכול כל אחד את האישים מסוימים שהתפללו תפילות מסוימים בזמנים מסוימים. כן, זה מה שתקנו, לכן באים חכמים ותקנו מבחינת תקנת חכמים. קודם כל הם תקנו לבוא וחובה להתפלל, כן, בזמנים מסוימים, זמנים קצובים ביום. לאחר מכן הם גם כן אמרו, כן, תקנו גם כשיהיה נוסח לתפילה. לא כל אחד יבוא ויחשוב מה שהוא רוצה, כל אחד יבוא ויגיד איזה לשון שהוא... אתה יכול לעשות את זה. כמובן שזה עדיין יחשב אם אתה חושב על הקדוש ברוך הוא. עצם המחשבה שלך על הקדוש ברוך הוא זה סוג של תפילה מדאורייתא. אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא בלשונך, כמו שהיום אנשים יוצאים נגיד להתבוננויות או להתבודדויות ומתפללים לקדוש ברוך הוא, או שהם מכניסים את הנוסח שלהם בתוך התפילה.
שלהם, כאילו מה שנקרא פרי סטייל, כן, בתפילה אישית שלהם, זה תפילה מדאורייתא. כמובן שצריך להיזהר מאוד גם כן בשיח הזה, שיהיה שיח מדויק, כך כתוב בגמרא, שלא להכניס שם לשונות שיכולים להתפרש כעניין שהוא שלילי, ואז חס ושלום הדבר הזה הופך להיות שלילי. כך כתוב אצל שחנה התפללה, היא הרבתה להתפלל, ומכיוון שהיא הרבתה להתפלל, מצד אחד זה הביא לה את הילד שלה, כן, שהיא ילד היחיד, שמואל הנביא, שלא היה לה לפני זה שום ילד, ומצד שני, בגלל השיח שלה, בגלל התפילה שלה, שלא הייתה מדויקת לגמרי במילים, היא הגבילה את החיים שלו רק לגיל 52 הוא נפטר. למה? כי היא אמרה שהוא ישב שם עד עולם, בתוך המשכן, ככה היא הבטיחה לקדוש, שהוא יושב שם עד עולם, ועולמו של לוי זה 50 שנה. בשנתיים הוא היה אצלו, הוא היה אצלה, כן, הוא יונק אצלה. בגיל שנתיים היא שמה אותו במשכן, הוא היה שם רק עוד 50 שנה. אז התפילה שלה מצד אחד הביאה אותו לעולם, מצד שני, הגבילה את החיים שלו, לכן צריך מאוד להיזהר בתפילות שהן מה שנקרא בלשונך. אלא אם כן אתם מתפלל אותם ברבים, ואז כל תפילת הרבים ביחד, זה הופך את זה לתפילה מתוקנת יותר, כך כתוב בגמרא. על כל פנים, אבל הדבר הזה, לבוא ולהתפלל בזמנים מסוימים, ולהתפלל בנוסח מסוים, זו כבר תקנת חכמים. זה לא מדאורייתא. מדאורייתא אתה יכול להתפלל מתי שאתה רוצה, איך שאתה רוצה, וכמה שאתה רוצה. זה עניין של דאורייתא. באו חכמים ותקנו דבר נוסף, כן, עניין נוסף, שגם כן התפילה תהיה גם כן בפה. כן, אתה צריך לבוא ולמלמל את זה, אנחנו למדים את זה מתוך מכנה, כן, להוציא את זה בשפתיים, כי זה סוג של, שזה אומנם, מה שנקרא, עקימת שפתיו, שזה סוג של מעשה, אתה נכנס פה כבר יש פה את כל הרובד של מחשבה, דיבור ומעשה ביחד. כל זה תקנת חכמים. מצד העניין של דאורייתא, הכל זה לגמרי, יכול להיות לגמרי בהלך מחשבתי, או לא רק בכל לבבכם, רק בהלך מחשבתי לבד. זה יכול להיות בכל זמן שאתם רוצים, בכל נוסח שאתם רוצים. זה עניין של דאורייתא ודרבנן. אז עכשיו, כשיש לנו, באים חכמים ואומרים, יש לנו שני טעמים מה המקורות של התפילה. אז יש טעם אחד מרכזי שדיברנו מקודם, שזה כביכול האבות באו ותקנו 3 תפילות. אברהם אבינו תיקן את תפילת שחרית, יצחק תיקן את תפילת מנחה, יעקב תיקן את תפילת ערבית. מבחינה זאת, כל התפילות אמורות להיות שוות. יש לנו כאן 3 האבות מתקנים 3 תפילות. איזה סיבה שתפילת הערבית שתיקן יעקב תהיה פחותה במעלה מאשר יצחק אבינו או אברהם אבינו? אם כי יש כאלה שבאים ודורשים כאן איזה סוג של דרש מסוים שאצל יעקב אבינו זה סוג של נחלה בלי מיצרים. אברהם ויצחק קיבלו נחלה של ארץ ישראל מוגבלת במקומות מסוימים. כן, יש גבולות הארץ, כאלו ואחרים, 7 עמים, 10 עמים, כל הגבולות שאנחנו מכירים. אצל יעקב קיבל נחלה בלי מיצרים, ולכן הנחלה בלי מיצרים הופכת שגם התפילה שהוא תיקן תהיה מה שנקרא בלי מיצרים. יכולה להסתובב, לנוע בחלל כביכול. אין לה סוג של קיבוע מסוים, היא לא מחויבת לחלוטין, לא בזמן, לא במקום, כן, לכן היא סוג של רשות. יש כאלה שדורשים ככה, אבל בבסיס, בפשט של הדבר הזה, אם כל 3 האבות תיקנו 3 תפילות, הן אמורות להיות שוות. יש שיטה אחרת בגמרא, שיטה אחרת שבאה בגמרא, זה רבנן אומרים, אנחנו רבנן באו ואמרו את הדבר הזה, זה לא, כאילו יש פה איזה, כביכול דווקא יש פה תוקף הלכתי של כמו הלכה כרבים, כן, של רבנן שבאים ואומרים, שהתפילות בעצם לא, המקורות שלהם זה לא אבות, תפילות הם כנגד הקורבנות תקנו אותם, ולכן יש לנו פה את קורבן תמיד של שחר, וכנגדה יש לנו את תפילת שחרית, יש לנו את קורבן תמיד של בין הערביים, וכנגדה תפילת מנחה, ושני הקורבנות הללו, זה מה שנקרא 2 ליום, לא צריך יותר מזה. אלו המחויבים ביום. ולכן מבחינה הזאת, רק 2 התפילות הללו הן גם כן מחויבות ביום. יש פה עוד איזו תפילה שלישית שאומרת המשנה, אין לה קבע. מה הפירוש שאין לה קבע? אז במשנה, כמו שראינו בתלמוד בבלי, כתוב שאין לה קבע, שואלים מה זה אין לה קבע? כתוב שם, תפילת ערבית אין לה קבע, והמוספים, כן, המוספים כל היום, זמנם כל היום. אם תפילת ערבית אין לה קבע במובן הזה, שזמנה כל הלילה, אז תגיד, תפילת ערבית זמנה כל הלילה. ומוספים זמנה כל היום. למה לשון הזאת אין לה קבע? לכן באה הגמרא ואומרת אין לה קבע, הפירוש הוא שאין לה רשות. ככה הגמרא בתלמוד בבלי אומרת בברכות כ"ז עמוד ב'. לכאורה מתוך התלמוד ירושלמי יש משמעות אחרת במילים אין לה קבע. אין לה קבע, הפירוש הוא שאין לה קיבעון בזמן, לא רק שהיא רשות מהבחינה הזאת, רשות זה דבר שמשתלשל. כן, יש פה איזה עניין שאין לה קיבעון בזמן בכלל. זאת אומרת, אפילו בלילה, זה לא רק שהיא יכולה להיות במשך כל הלילה כולו, אלא אפילו היא יכולה לבוא ולנוע גם כן בתוך היום כולו. אין לה קבע בכלל בכל היממה כולה. ככה היה משמע. ולאחר מכן באו וחכמים, כך כתוב שם רבי תנחום, בא ואומר, לאחר מכן, לאחר שאין לה קבע, אז באו והגבילו אותה ללילה דווקא. ייתכן שלכם גם קראו לה תפילת ערבית. למה? כי תקנו אותה כנגד עיכול איברים ובדרים על גבי המזבח. מה פירוש עיכול איברים ובדרים על גבי המזבח? שיכולים להיות כל הלילה. בדרך כלל מקריבים קורבן על גבי המזבח במהלך היום, כן? תמיד שבין הערביים חותם את כל הקורבנות כולם, חוץ מקורבן פסח. אבל הוא חותם את כל הקורבנות שנמצאים בבית המקדש. קורבן פסח זה עניין נדיר, כן? זה עניין שהוא לא קשור לעניין. אבל באופן כללי כל הקורבנות כולם נחתמים, קורבן האחרון ביום זה קורבן תמיד של בין הערביים.
עכשיו באופן כללי כששמים קורבנות צריך להשתנה או איברים מסוימים או את כולם אם זה קורבן עולה, שמים על גבי המזבח. הם אמורים להיאכל על גבי המזבח. עכשיו הם אמורים לעשות, אם זה קורה במהלך היום, הכל בסדר. מה קורה אם זה נמשך לתוך הלילה? זה גם בסדר, נאכלים כל הלילה. כן? אין לי מצווה לבוא ולשים אותם בלילה דווקא. הם יכולים להיות במהלך היום, אם נשרפים כל היום זה בסדר, אם נאכלו כל הלילה, זה עניין שבסדר, גם זה עובד. אבל זה לא שיש כאן איזה מצווה לבוא ולשים אותם בלילה. לכן מהבחינה הזאת שהתפילת ערבית היא כנגד אותם איברים שנאכלים על גבי המזבח כל הלילה, אין לה חובה, היא רשות. זאת תפילה שמלכתחילה היא לא כנגד, לא תמיד של שחר ותמיד של בין הבאים עם חובה, ולכן תפילת שחרית במנחה זה חובה. תפילת ערבית אין לה חובה, היא רשות, אתה רוצה תשים אותה, אתה לא רוצה לא תשים אותה. כמו שעיכול איברים ובדרים זה לא עניין שהוא איזושהי מצווה הכרחית שתהיה ככה, שתהיה במהלך הלילה. אז אם אתה רוצה תעשה, אתה לא רוצה תעשה את זה. אז כל המושג הזה של תפילת ערבית הוא תפילת רשות לחלוטין בבסיסה, בתקנה הראשונית שלה. זה לכאורה היסוד של המחלוקת הזאת בין רבן גמליאל לבין רבי יהושע. כך גם כן אומר הפני יהושע, כן, הוא מבסס את המחלוקת הזאת. ויש בזה הרבה היגיון. רבן גמליאל בא ואומר, תפילות כנגד, כן, האבות תקנו, ולכן מהבחינה הזאת כל התפילות כולם הם חובה. מה שווים בחובתם כאחד. כן, לא אמור להיות הבדל בין אברהם, יצחק ויעקב בעניין של תקנת התפילות. רבי יהושע בא ואומר, לא, זה בכלל כנגד קורבנות, יש באמת שחרית במנחה, כנגד קורבנות תמיד, זה חובה. ערבית לא אמור להיות חובה. וככה נפסק ההלכה גם כן. ככה פוסקים, אנחנו רואים את זה בתוך הגמרא, ככה אנחנו רואים שכתבו גם כן הגאונים. מה כותבים הגאונים? כותבים הגאונים ככה, במילים הללו. הלשון הזאת גם כן עובד בראש. כותבים, אומרים הגאונים, דאפילו מאן דאמר רשות, לגבי תפילת רשות. קודם כל הם פוסקים שזה תפילת רשות. פסק הלכה, תפילת ערבית, תפילת רשות. באים הגאונים ומוסיפים פה עניין, כן? מה שנקרא, אנחנו רואים כבר את ההסתייגות הראשונה, כן? אנחנו רואים כאן, נראה כרגע סוג של תהליך הסתייגויות, מתוך העניין הזה שתפילת ערבית היא רשות, כפי שהייתה בזמן שמתבטאת כאן בתוך הגמרא, בתלמוד ירושלמי, אנחנו רואים ביטוי מוחלט של זה. רבי בא ומכריז ואומר, כל מי שנוהג להתפלל יכול לעשות את זה במהלך הלילה. דרך אגב, עצם זה שתפילת ערבית היא יכולה להיות במהלך הלילה, עד היום מבחינה הלכתית, היא יכולה לבוא ולגלוש לתוך היום הקודם. זה חידוש גדול מאוד שמבטא את העניין של הרשות, את העניין שתפילת ערבית אין לה קבע. למה? כי לא הפירוש שרק אין לה קבע במהלך כל ה-24 שעות בבסיס שלה. אלא עצם זה שהיא יכולה לבוא ולגלוש ליום אחר, זה מראה יותר מכל דבר עד כמה אין לה קבע. מה הפירוש? אם אנחנו אמורים להיות לנו 3 תפילות במהלך כל יום, והיום מתחיל מהלילה, ואתה בא ואומר שערבית, היא יכולה לבוא ולגלוש ליום קודם, כן, אם אתה עושה מפלג המלכה ואילך, אז זאת אומרת שיצא מפה בעצם שתפילת הערבית הזאת, שקשורה ליום הזה, ליום הבא, היא נמצאת כרגע ביום הקודם. זאת אומרת שביום הקודם יצא מצב שבו אני התפללתי 4 תפילות, וביום הבא אני התפללתי רק 2 תפילות. ובכל זאת זה בסדר. זאת אומרת, מהבחינה הזאת תפילת ערבית אין לה קבע, היא אפילו לא רק שאין לה קבע בתוך היום הזה עצמו, היא יכולה לשחק גם כן על יום אחר. וזה חידוש הרבה יותר גדול במושג הזה של תפילת ערבית אין לה קבע. כן? יש פה איזה עניין גדול מאוד. אז עכשיו באים הגאונים, אנחנו רואים עכשיו תהליך מסוים, אנחנו כפי שאמרנו. יש עניין בהלכה, שההלכה זה עניין שהוא מתפתח. פוסקי ההלכה, בתי מדרשות, אנחנו רואים שזה עניין שהוא מתפתח. אנחנו יכולים לראות איך הדבר הזה מתפתח לפי הרצונות, לפי האידיאלים, לפי ההגיונות, לפי הרגישויות, הפסיכולוגיות, כל הדברים הללו משפיעים במהלך הדורות, ולכל בית מדרש את הרגישות שלו, ואת הפסיכולוגיה שלו, ואת הרצון שלו, ואת הדחיפה שכל אחד מותח חבל לכיוון אחר. ואנחנו יכולים לראות כפי איך הדבר הזה מתחיל להתמתח כרגע, שמתחילים מתקופת הגאונים, מתחילים למשוך את החבל הזה, של תפילת ערבית, שהיא רשות לחלוטין, בפסק ההלכה שלה, מתחילים למשוך לאט לאט את החבל, במהלך הדורות, במהלך הפוסקים, מושכים את החבל של תפילת ערבית, לתוך תפילת ערבית חובה. למרות שפסק ההלכה הבסיסי הוא לא ככה. הם לא יכולים אבל לבוא ולחלוק על סמכויות יותר גדולות וקדומות מהם. אתה לא יכול לחלוק על אמוראים, אתה לא יכול לחלוק, כן, יש פה, אי אפשר לחלוק על דיסטנציה הרבה יותר גבוהה ממך. אז אתה משתמש במנגנונים אחרים. איזה מנגנונים אני משתמש? אנחנו מיד נראה. קודם כל כותבים הגאונים ככה. דאפילו מאן דאמר רשות, כן, גם מי שסבור שתפילת ערבית היא רשות, לאו רשות גמורה כאמר, אלא לאפוקי דלאו חובה. אבל מצווה ודאי איקה, כיוון דתקנו הרבנן. זה מה שבא ואומר, שגם מי שסבור שזה רשות. זה לא פירוש רשות גמורה. אתה לא מקיים שום מצווה. הוא אומר, לא, אתה מקיים מצווה, רק שזה רשות. אז זה דבר ראשון, הסתייגות ראשונה קטנטנה. הגאונים ואומרים, דעו לכם, אם אתם מתפללים תפילת ערבית, זה לא שלא קיימתם מצווה. גם אם אתם סבורים שתפילת ערבית היא רשות, זה לא שלא קיימתם מצווה. קיימתם מצווה, רק שהיא רשות. דרך אגב, כשאנחנו מדברים על הדבר הזה, צריך לדעת שיש אפילו מעלה בעניין הזה שתפילת ערבית היא רשות על גבי שאר תפילות. כי ברגע זה כמו ש...
ברגע שאדם בא ומקיים מצווה שהוא לא הצטווה עליה, יש בה מבחינה מסוימת מעלה יותר גדולה מאשר מצוות שהצטווה עליהן. כן? כשבא המלך ובא ומצווה אותך מצוות מסוימות, הוא אומר לך, אתה חייב לעשות את זה ואתה חייב לעשות את זה, אוקיי, אז אני מקיים את מצוות המלך, זה מיראה, כן? כל דבר שכזה. אני מקיים את מצווה שציווה עליי, ככה אני עושה. כשבאים ואומרים לי, כן, אני בא ולמה שנקרא מגדיל ראש, ועושה דבר לכבודו של המלך, לרצונו של המלך, או שהמלך בא ואומר, אם אתה רוצה תעשה את הדבר הזה, אם אתה לא רוצה אתה לא חייב, ואתה בכל זאת עושה, יש בזה מעלה יותר גדולה. זאת אומרת, אנחנו רואים שיש פה עניין בתפילת ערבית שיכול להיות, למרות שהיא רשות, זה לא שהיא פחותה במעלה, היא יכולה להיות מבחינת הקיום שלה, כן? כשמקיימים אותה היא הופכת להיות גדולה ממעלה, כמו איזה עניין של תפילת נדבה. היא יכולה להיות דבר שהוא לגמרי יותר נעלה אפילו משחרית במנחה בעניין הזה, בפן מסוים. כל פנים, זה מה שאומרים הגאונים. מה קורה בתקופה של הראשונים? אנחנו יכולים לראות את מה שכותב הריף. מה כותב הריף? גם את זה האמת, יש בזה סוג של... מה שכותב הריף, גם הוא מביא את זה מאיזשהו לשונות ייתכן של הגאונים, אבל כותב הריף וגם כן מעתיק אותו הראש. כמעט מילה במילה הוא מעתיק אותו, הוא אומר ככה, אביי אמר הלכה כדברי האומר חובה, ורבא אמר הלכה כדברי האומר רשות, וקיימה לן הלכה כרבא. כן, כך אומר הריף, אנחנו יודעים שההלכה היא כרבא במחלוקת הזאת שבין אביי לרבא. והנמילה אומר הריף, היכא דלא צלי כלל. כלומר, כל זה אנחנו מדובר כשאדם לא יתפלל באותו יום בכלל תפילת ערבית, שאז באמת התפילה הזאת נחשבת לתפילת רשות. אבל היכא דצלי לתפילת ערבית, ברגע שאדם כן מתפלל, הוא בא ומתנדב, כן יתפלל לתפילת ערבית כרגע. אוקיי? אני בדרך כלל, תפילת ערבית היא רשות. כרגע, הלילה הזה אני פתאום בא לי להתפלל, יש לי איזה סוג של רצון לבוא ולהתפלל לתפילת ערבית. ברגע שהאדם מתפלל, אומר הריף, ברגע אדם כבר כרגע קיבל על עצמו להתפלל רק באותו לילה, כן? הוא התחזק באותו לילה, והוא רוצה להתפלל תפילת ערבית. כאשר הוא באותו היום מתפלל תפילת ערבית, כבר שב יעלה חובה. זאת אומרת, התפילה הזאת של אותו לילה הופכת להיות בגדרה, היא הופכת להיות חובה. מה זה משנה לי? למה הנפקא מינה זה? ולכן, הוא אומר, מיד הוא אומר את הנפקא מינה. ואיתי הדר לרישא, ברגע שהוא טועה, הוא אמור לבוא ולחזור לראש. כי היה מקום לבוא ולומר, אם טעיתי בתפילת ערבית, אני לא אמור לבוא ולחזור לראש התפילה. למה? כי מלכתחילה היא תפילת רשות. הוא אומר, לא, עצם זה שהיה לך רצון לבוא ולהתפלל תפילת ערבית הזאת, והתחלת להתפלל אותה. ברגע שהתחלת להתפלל אותה, התפילה הזאת, כפי שהיא, רק להיום היא הפכה להיות תפילת חובה. ומכיוון שהיא הפכה להיות תפילת חובה, אם טעית בה, אתה עובר לראש, אתה מתחיל מההתחלה. אתה חייב להתחיל מההתחלה, אתה לא יכול לוותר עליה. אומרת הגמרא, אומר הריף, והעידנא, כן, היום נהגו עלמא לשביה כחובה. אומר הריף, כיום נוהג העולם להחזיק ממנו, כן, הוא מתנהג עם התפילה הזאת כאילו תפילת חובה, וכולם מתפללים אותה. זה הלשון של הריף. עכשיו, כשהוא אומר את המילים הללו, והעידנא נהגו עלמא לשביה כחובה. מה הפירוש של המילים הללו? הפירוש של המילים הללו שהוא מספר מציאות היסטורית בלבד. ככה משמע מפה. תדעו לכם שהיום העולם נוהג להתייחס לתפילה הזאת כאל תפילת חובה. האם יש לזה השלכה הלכתית של חובה הלכתית? הוא לא זה משמע מתוך הריף. הריף מספר מציאות היסטורית לא יותר מזה. זה מבחינת המשמעות של הריף. הוא לא בא ואומר שתדעו לכם שזה שאני אספר לכם את הדבר הזה כרגע, זה בא ואמור להשליך עליכם בדורות מאוחרים יותר, או כל מי שקורא את ההלכה הזאת, להשליך עליו איזה משהו. הוא רק מספר מציאות היסטורית שהיום באופן כללי נהוג, שאנשים מתייחסים לתפילה הזאת כאל תפילת חובה, והם מתפללים אותה, כן? לא יותר מזה. הריף מספר פה לא יותר ממציאות היסטורית. בא הרמב"ם ולוקח דברי הריף, והופך אותם לא רק למציאות היסטורית, אלא הופך את המציאות ההיסטורית שהריף מספר עליה, הוא הופך את זה למציאות עם השלכות הלכתיות. וכך כותב הרמב"ם, כותב את זה בהלכות תפילה. הרמב"ם אומר ככה, בהלכות תפילה בפרק א' הלכה ו', ואין תפילת ערבית חובה כתפילת שחרית ומנחה. כן, פוסק הלכה שתפילת ערבית היא רשות, שחרית ומנחה זה חובה, ערבית היא רשות. ואף על פי כן נהגו כל ישראל בכל מקומות מושבותיהם להתפלל ערבית. עד כאן הוא מעתיק לגמרי דברי הריף. מספר מציאות היסטורית, שנהגו בכל זאת ישראל בכל מקומות מושבותיהם להתפלל תפילת ערבית. הוא מספר מציאות היסטורית. וכאן מוסיף הרמב"ם משפט נוסף, והמשפט הזה הוא לגמרי לא מה שכתוב בריף. הוא מוסיף פה משפט שהוא כבר הופך להיות מחייב. הנה, אנחנו רואים כבר את התהליך הבא. תהליך הבא בעניין של תפילת ערבית, של החיוב של תפילת ערבית. הוא אומר, וקיבלו עליהם כתפילת חובה. זאת אומרת, לא רק שהם נהגו לבוא ולהתפלל בכל מקומות להתפלל ערבית, אלא הם קיבלו על עצמם את זה כתפילת חובה. וקיבלו על עצמם, הפירוש הוא שיש פה עניין נוסף, של סוג של קבלה שבלב, סוג של נדר, סוג של מנהג מחייב. זה כבר לגמרי משהו אחר. העניין הזה של מנהג מחייב או נדר, או שכולם מקבלים על עצמם כסוג של קבלה,
את תפילת ערבית כחובה, קודם כל זה מחייב אותם בוודאי. דבר שני, זה גם כן אמור לחייב את כל הציבור בדורות שלאחר מכן. עכשיו, החיוב הזה הוא לא חיוב, צריך להבין שהחיוב הזה הוא לא חיוב מצד יסודות הלכות תפילה. זה חיוב רק מטעם מנהג. כלומר, אם היום צריכים לבוא ולהתפלל לתפילת ערבית, זה לא מטעם הלכות תפילה. מטעם הלכות תפילה, התפילה הזאת היא תפילת רשות לגמרי. אי אפשר לחלוק על אמוראים ועל פסק הלכה פשוט שהלכה היא כמו רבא וכמו רבי יהושע. שתפילת ערבית היא רשות לגמרי. אי אפשר לחלוק על הדבר הזה. תפילת ערבית מטעם יסודות הלכות תפילה היא רשות לחלוטין. מטעם מה היא כרגע קצת מחויבת? היא מחויבת רק מצד המנהג ומצד קבלה שבלב שהיה בדורות הקודמים. מכיוון שהם נהגו בתפילה הזאת לבוא ולהתפלל בזה כולם, סוג של מחויבות מטעם הקבלה שבלב הזאת. איך אנחנו רואים את המחויבות הזאת? אנחנו רואים את המחויבות הזאת שהיא קיימת למשל בשולחן ערוך. כן, מה התוקף של המנהג הזה? מנהג וקבלה שבלב. מה התוקף הזה מחייב? כתוב בשולחן ערוך בחלק יורד דעה. בסימן רש י"ד, אז יש מושג של קבלה שבלב באופן יחיד, ויש קבלה שבלב בערבים. נתחיל עם היחיד, אומר שולחן ערוך, כן? דברים המותרים והיודעים בהם שהם מותרים, נהגו בהם איסור, וכאילו קיבלו עליהם בנדר, ואסור להתירם להם. הילקח מי שרגיל לטענות העניות שלפני ראש השנה, ושבין ראש השנה ליום הכיפורים, ומי שרגיל שלא לאכול בשר ושלא לשתות יין מראש חודש אב או מי"ז בתמוז, ורוצה לחזור בו מחמת שאינו בריא, צריך ג' שיתירו לו, אתה צריך לבוא ולהתיר את הנדר הזה, עם בית דין. אם בשעה שהתחיל לנהוג כך, היה דעתו לנהוג כן לעולם, ונהג כן אפילו פעם אחת צריך התרה, כן, ויפתח בחרטה שמתחרט שנהג כן לשם נדר, לפיכך, הרוצה לנהוג בקצת דברים המותרים, לסייג או פרישות, יאמר ממש בהתחלת הנהגתו שאינו מקבל עליו את זה כנדר. וגם יאמר שאין בדעתו לנהוג כן, אלא בפעם הזאת או בפעמים הללו שהוא רוצה, ולא שהוא מתכוון לעשות את זה לצמיתות לעולם. אבל הנוהגים איסור בדברים המותרים מחמת שסבורים שהם אסורים, לא הווה כבסות מי שבטעות עושה דבר, שהוא חושב שהוא אסור, ולאחר מכן מתברר לו שזה מותר, זה לא נחשב לקבלה בנדר. אוקיי, זה באופן כללי פסק ההלכה ליחיד שמקבל עליו דברים. כן, מושג שתקבל. יש שולחן ערוך גם מתייחס לעניינים שנהגו בציבור, או באותו סימן רש י"ד, אומר ככה, קבלת הרבים חלה עליהם ועל זרעם. כן, זה חשוב מאוד העניין הזה. אם קיבלו עליהם תפילת ערבית כחובה, אז קבלת הרבים חלה עליהם ועל זרעם. הוא לא מדבר פה על תפילת ערבית, הוא מדבר באופן כללי על קבלה. קבלת הרבים חלה עליהם ועל זרעם, ואפילו בדברים שלא קיבלו עליהם בני העיר בהסכמה. אלא שנוהגים כן מעצמם לעשות גדר וסייג לתורה. וכן הבאים מחוץ לעיר לדור שם הרי הם כאנשי העיר וחייבים לעשות כתקנתם. ואף בדברים שהיו אסורים בהם בעירה מפני מנהגם, ואין מנהג העיר שבאו לדור בה לאסור, הותרו בהם אם אין דעתם לחזור. כן? על כל פנים אנחנו רואים פה בתוך השולחן ערוך שקבלת הרבים חלה עליהם ועל זרעם, אפילו בדברים שלא קיבלו עליהם. עכשיו צריך להבין גם כן מה העניין של קבלה, איך בדיוק מקבלים דברים. כן? אין פה איזה סוג של טקס מסוים שבאו וקיבלו על עצמם דבר מסוים, אין פה איזה בית דין שבא והכריז דבר מסוים. אלא זה סוג שלי, הנהגה שכולם קיבלו עליהם, הנהגה שבלב, ובכל זאת זה מחייב. כן, זה צריך, עד כמה דברים הללו באמת, כן, העניין הזה של הנהגה, קבלת הרבים, האם אתה יכול לבוא לומר על כל דבר קבלה שברבים שמחייבת את כל הדורות לאחר מכן? זה דבר שהוא לגמרי עניין שהוא קצת גמיש ונזיל, אלא אם כן יש לך כאן איזה סוג של תוקף של רב, כמו הרמב"ם, או בית דין, או, כן, שבאים ולוקחים, משתמשים במנגנון הזה של קבלה שבלב, כדי למתוח את החבל הזה, כמו שאנחנו רואים פה בתפילת ערבית, למתוח את זה לכיוון החיוב, כי יש רצון לעשות את זה. ואז אני משתמש בדבר הזה, במנגנון הזה, בכלי הזה שנקרא בשם קבלת הרבים. ככה זה נראה. כי אתה לא יכול לבוא ולומר כל דבר שהציבור עושה, עכשיו זה הפך להיות איזה סוג של גדר מחייב לחלוטין עליהם ועל זרעם. זה סוג שבאים ומשתמשים במנגנון הזה לעניינים מסוימים, שחשובים, שיש בהם איזה סוג של רגישות מסוימת. וכאן בתפילת ערבית ככל הנראה, היה עניין לבוא ולהשתמש בדבר הזה, למתוח מעט את החבל של תפילת ערבית לכיוון החיוב. לא באמצעות הלכות תפילה. מבחינת הלכות תפילה, מצד גדר הלכות תפילה, תפילת ערבית תמיד תישאר רשות לחלוטין. אבל אתה משתמש במנגנון אחר, בכלי אחר. והכלי הזה הוא מה שנקרא קבלת הרבים, כדי לחייב יותר תפילת ערבית על הציבור. וכך הדבר הזה קיים עד היום. כפי שאנחנו רואים, למרות שהרמב"ם בא ואומר שיש פה איזה עניין של קבלת הרבים, שיש פה איזה גדר מחייב, אבל מבחינת הלכות תפילה אנחנו רואים שבאמת בבסיס שלהם זה עניין של רשות, אנחנו יכולים לראות עוד כמה וכמה הלכות בתוך הרמב"ם, שהוא מתייחס לתפילת ערבית כרשות לחלוטין.
למרות שיש בזה עניין של קבלה שבלב, כי הוא מבין את תחתונתו, הוא מבין שיש בזה עניין אחר לחלוטין, מצד עצם הלכות תפילה, תפילת רבית היא לגמרי רשות, ולכן זה משליך על כמה וכמה הלכות, שיוצרות, כן, שיש פה עניין ששונות לחלוטין, בהלכות שהן שונות לחלוטין מה שתפילת שחרית ומנחה. זה שקיבלתם על עצמכם, כן, עם ישראל מקבל על עצמו את תפילת רבית כחובה, יש פה עניין של קבלה שבלב בסוג של נדר, סוג של מנהג מחייב, זה עדיין לא הופך את ההלכות של תפילת ערבית להלכות שהן מחויבות לגמרי, ולכן אנחנו רואים את זה בתוך הלכות נוספות שהרמב"ם מדבר עליהן, אנחנו יכולים לראות את זה ממש. הלכות תפילה, כך כותב, הלכות תפילה פרק י' הלכה ו', הוא כותב הרמב"ם, מי שהיה עומד בתפילה ונזכר, שכבר התפלל, פוסק, ואפילו באמצע הברכה. אבל אם הייתה תפילת ערבית, אינו פוסק. למה? שלא יתפלל אותה מתחילה, אלא על דעת שאינה חובה. וכאן זה מאוד מעניין. תפילת ערבית באופן כללי, זה שהיא אינה חובה, כן, שהיא רשות, היא אמורה כביכול להיות פחותה במעלה משחרית במנחה, כי היא מחויבות. וכאן אנחנו רואים מתוך ההלכה הזאת, שזה גורם לפעולה הפוכה. מה פירוש לפעולה הפוכה? שבשחרית במנחה, אם פתאום אני מתפלל תפילת שחרית במנחה, פתאום אני באמצע נזכר, אני כבר התפללתי את התפילה הזאת, מה אני עושה שוב פעם להתפלל את זה? אתה אמור להפסיק אפילו באמצע הברכה, שלא יהיה כביכול ברכות לבטלה. אבל אם נזכרת באמצע תפילת ערבית שכבר התפללת תפילת ערבית, אתה לא אמור להפסיק, תגמור את התפילת ערבית, למה? כי מלכתחילה כל התפילה הזאת היא סוג של נדבה. מלכתחילה היא רשות, אז אתה מתפלל אותה כסוג של נדבה. זאת אומרת, כל העניין הזה שאנחנו מתייחסים לתפילה הזאת כאין חובה, זה כביכול אנחנו חייבנו את עצמנו להתפלל, לנדוב, כן? לתת נדבה כל לילה. אז עכשיו אתה מתפלל לתפילת נדבה, אתה לא אמור להפסיק אותה. אז עשית שתי נדבות, אתה לא אמור להפסיק את זה באמצע. מלכתחילה כל התפילה הזאת היא בגדר נדבה, נכון? אתה לא אמור להפסיק את זה באמצע התפילה. הלכה נוספת, אומר הרמב"ם בהלכות תפילה בפרק ג' הלכה ז', יש לו להתפלל תפילת ערבית של לילי שבת בערב שבת, קודם שתשקע השמש, וכן להתפלל ערבית של מוצאי שבת בשבת, לפי שתפילת ערבית רשות אין מדקדקים בזמנה, זה אנחנו רואים בתוך הגמרא עצמה. מכיוון שתפילת ערבית היא רשות, אנחנו לא מדקדקים בזמן שלה שהיא תהיה ממש בתוך הלילה. אתה יכול לבוא ולדחוף אותה לתוך היום. אז אם אתה הרמב"ם באת ואמרת לי קודם, שקיבלו על עצמם כחובה, אם זה הפך להיות חובה אמיתית כמו שחרית במנחה, אתה צריך לדקדק אולי בזמנה, אומר לך לא. עדיין תפילת ערבית היא רשות, בגדר הלכות תפילה תמיד יישאר רשות. כך כותב הרמב"ם גם כן בהמשך בהלכות תפילה בפרק ט' הלכה ט', בנוגע לחזרת הש"ס. הרמב"ם כותב ככה, ואינו חוזר להתפלל בקול רם ערבית, לפי שאין תפילת ערבית חובה, לפיכך לא יברך זה ברכות לבטלה, שאין כאן אדם שנתחייב בהם כדי להוציאו. אומר הרמב"ם, בתפילת שחרית במנחה אנחנו עושים חזרת הש"ס. תפילת ערבית אין חזרת הש"ס. למה אין חזרת הש"ס? כי זו תפילת רשות. ככה כותב הרמב"ם. עכשיו, אם נבוא ונאמר שמכיוון שקיבלו על עצמם כל עם ישראל את תפילת ערבית כחובה, זה הפך להיות חובה מוחלטת כמו שחרית במנחה, אתה היית אמור לבוא ולעשות חזרת הש"ס גם כן בתפילת ערבית. למה אנחנו לא עושים חזרת הש"ס? כי באמת תמיד יישאר שתפילת ערבית היא תפילת רשות לחלוטין. מבחינת הלכות תפילה, זה שאתה בא עכשיו מסוג של חיוב, לבוא ולהתפלל לתפילת ערבית, אתה מרגיש מחויבות, כי זה עניין של קבלה שבלב, כי זה עניין שחייבנו את עצמנו לתת צדקה בכל לילה. חייבנו את עצמנו לתת תפילת נדבה בכל לילה. לא יותר מזה, זאת אומרת, כל החיוב של להתפלל תפילת ערבית, זה חיוב של תפילת נדבה בכל לילה. כן? קיבלנו על עצמנו כסוג של קבלה של מנהג, קבלה שבלב לעשות את זה, סוג של נדר. אז הנה אנחנו רואים שהוא דבר מאוד מעניין, מבחינת הרמב"ם הלכות תפילה, מבחינת עצם הלכות תפילה, תפילת ערבית תמיד תישאר רשות. יש שיטה אחרת שנמצאת בתוך בעלי תוספות, גם כן הרייבד יש בו ביטוי מסוים, שאפשר לראות בתוך השיטה הזאת, שהם רואים בעניין הזה של קבלה שבלב של עם ישראל, לא רק עניין של חיוב של תפילת ערבית רק מבחינת הקבלה שבלב, אלא ממש חיוב שהופך את תפילת ערבית למחויבת לחלוטין. כן, זו השיטה שנמצאת יותר אצל בעלי תוספות אצל הרמב"ם, לא, בעלי תוספות אצל הרייבד, אבל אצל הרמב"ם, וככה לכאורה גם כן נפסקת ההלכה, שזה לגמרי לא ככה. מבחינת הרמב"ם, עצם החיוב, אם יש איזה סוג של חיוב של תפילת ערבית, היא באה רק מגדר של קבלה שבלב ולא יותר מזה. מבחינת הלכות תפילה בבסיס שלהם, תמיד יישאר שתפילת ערבית היא רשות לחלוטין. בשולחן ערוך אין לנו ביטוי כאילו ספציפי, מדויק, מפורש, לעניין שתפילת ערבית רשות או חובה. אנחנו יכולים לראות את ההשלכות של זה. כותב בשולחן ערוך באור החיים בסימן רל"ו בסעיף ב', אין לספר בין גאולה דערבית לתפילה. כלומר, כשאנחנו אומרים השכיבנו בתפילת ערבית, אסור שיהיה, כן, אסור לדבר בין השכיבנו לבין תפילת העמידה. ומיהו? מה שמכריז שליח ציבור ראש חודש בין קדיש לתפילת ערבית, לא הווה הפסק, כיוון שהוא צורך התפילה. כן, מותר לבוא לשליח ציבור ולהכריז, יעלה ויבוא, כן, בראש חודש, בין הקדיש לבין העמידה בתפילת ערבית. כותב המגן אברהם, ועוד, כן, הוא מוסיף פה בעניין, תפילת ערבית היא רשות, כך הוא מביא את זה משם הרשב"א, וכן נוהגים, זה לא קרה שם. מחצית השקל אומר,
דלא כרש"ל שכתב, כיוון דאידנא קיבלנו עלינו תפילת ערבית חובה, אז דלתמא דרשב"א, לכן אין נפתיק בהכרזה. כן, הרש"ל הוא יותר מבטא את דעת, את מה שנקרא דעת בעלי התוספות. מה שנקרא חכמי אשכנז, שיותר סבורים בעניין הזה, שתפילת ערבית הפכה להיות חובה לחלוטין. זאת אומרת, זה שהם קיבלו על עצמם כחובה, זה לא רק עכשיו התוקף שלה, רק מתוך קבלה שבלב, אלא היא הופכת להיות ממש חובה, בבסיס, כאילו קיבלנו על עצמנו את פסק ההלכה של רבן גמליאל שתפילת ערבית זה חובה, ככה זה משמע. אם קיבלנו על עצמנו את פסק ההלכה של תפילת ערבית כחובה מהבחינה הזאת, כל ההלכות שיש על שחרית ועל מלחמה אמורות להיות גם כן על ערבית. ולכן ההפסק הזה בין השכיבנו לתפילת עמידה בערבית, צריך שיהיה אסור לחלוטין. לכאורה על פיהם גם צריך לעשות חזרת השעת בתפילת ערבית, כי יש הרבה השלכות לדבר הזה, אם באמת זה הופך להיות חובה מוחלטת. ובאמת רב חיים מבריסק ככה מסביר את העניין. זאת אומרת, הוא מסביר באמת שזה מהות המחלוקת בין הרמב"ם לבין בעלי התוספות, כן, לבין השיטה הזאת באופן כללי, כן, הרייבד, שסבורים באמת שהקבלה שבלב זה לא רק, זאת אומרת, תפילת ערבית כרגע, היא לא באה רק מתוקף הקבלה שבלב, אלא היא כאילו קיבלנו על עצמנו את פסק ההלכה של רבן גמליאל, שתפילת ערבית היא חובה, ולכן כל ההשלכות של חובה של תפילה אמורה לבוא ולהשליך עלינו. הרמב"ם לא סבור ככה, הרמב"ם סבור שלגמרי לא קשור כזה שאנחנו מקבלים על עצמנו, זה סוג של נוהג. אנחנו נוהגים כביכול לבוא ולהתפלל תפילת נדבה בכל יום. אנחנו לא נוהגים, לא קיבלנו על עצמנו את פסק ההלכה שזה חובה, אלא קיבלנו על עצמנו לנדב כל יום תפילת ערבית. אז כל יום התפילה הזאת היא באמת תפילת רשות, היא תפילת נדבה. קיבלנו על עצמנו לנדוב, לתת צדקה בכל יום. כן, יש פה איזה חובה לתת צדקה בכל יום? אין. אני מקבל על עצמי סוג של קבלה של זאת. וזה כביכול סוג של, זה השלכות אחרות, זה הבנה אחרת של המציאות, הבנה אחרת של הנוהג של היום לבוא ולהתפלל תפילת ערבית. עכשיו, כדאי לראות דבר מאוד מעניין שנמצא בתוך התלמוד ירושלמי, כן, הזכרנו כמה וכמה דברים מתוך תלמוד ירושלמי, אבל כשמתעמקים בתוך העניין הזה, כן, שמתייחסים פה לעניין של תפילת ערבית רשות חובה, אז יש פה דברים מאוד מאוד מעניינים. כתוב בתלמוד ירושלמי, מסכת ברכות בדף ל"ב, עמוד ב', שדבי רבי ינאי אמרי, כן, בבית מדרשו של רבי ינאי, היה נהוג לומר, כן, ההלכה אומרת ככה מבחינתם, עלה אדם על מיטתו, אין מטריחין אותו לירד. כן, אם בן אדם עולה על מיטתו בערב, פתאום הוא נזכר שלו, הוא לא יתפלל תפילת ערבית. אומרים לו, אתה לא חייב לרדת למטה, כן, אתה לא חייב לרדת מהמיטה, לקום מהמיטה ולהתפלל תפילת ערבית. אוקיי, תפספס אותה, תוותר עליה הלילה, לא קרה כלום. זה מה שהיה נהוג בבי רבי ינאי. רבי ינאי היה אחד מגדולי תלמידיו של רבי יהודה הנשיא. וכאן מדובר על בית מדרשו של רבי ינאי. אם אנחנו יודעים שרבי ינאי מבית מדרשו של רבי יהודה הנשיא, בבית מדרשו של רבי יהודה הנשיא באופן כללי אנחנו יודעים נהגו שתפילת ערבית היא רשות, למרות שהסבא שלו, כן, רבן גמליאל סבור שזה חובה, מבחינת רבי יהודה הנשיא הוא בא ומכריז לכל הציבור שלו, מי שנוהג לבוא ולהתפלל, כן, תפילת ערבית, או רוצה להתפלל תפילת ערבית, יכול להקדים את זה לתוך היום, כן, מבעוד יום להתפלל אותה. משמע מפה שתפילת ערבית זה רשות מבחינתו. אז ככה משמע שגם כן אצל רבי ינאי, את התלמידיו של רבי יהודה הנשיא. אז עכשיו, נשאלת השאלה, מה החידוש הגדול שיש פה בבי רבי ינאי? בבית מדרשו של רבי ינאי היה חידוש גדול, היה איזה סוג של הלכה גדולה. שאדם שעולה על מיטתו ונזכר שהוא לא יתפלל תפילת ערבית, לא מטריחים אותו לרדת. אם תפילת ערבית רשות, אז מלכתחילה היא תפילת ערבית רשות, אין לך חובה לבוא להתפלל אותה. תעלה על המיטה, כן, מלכתחילה אתה לא חייב לרדת, כן, מה החידוש הגדול שאתה לא חייב לרדת? כן, איזה חידוש יש פה בדברי רבי ינאי, בבי רבי ינאי, שאדם שנמצא על מיטתו לא מטריח, ונזכר שהוא לא יתפלל תפילת ערבית, הוא לא חייב לרדת. אם תפילת ערבית רשות מלכתחילה, למה שהוא יהיה חייב בכלל לרדת? מה החידוש הגדול? מה הרבותא בזה? אם תבוא ותאמר, אוקיי, לא, אולי הם סוברים שזה משמע מפה שתפילת ערבית זה חובה מבחינתם, כן, דבר רבי ינאי. ולמרות שזה חובה, באים ואומרים לך, אם היית על מיטתך ונזכרת שלא התפללת תפילת ערבית, אז אתה לא חייב לרדת. אבל זה לא משמע ככה, כן? אנחנו רואים, אם זה באמת היה חובה, זה היה צריך להיות חובה כמו שחרית במנחה. שחרית במנחה, אם אתה שכחת, אתה חייב לרדת, אין כזה דבר. איזה סיבה יש כאן להבדיל בין ערבית לבין שחרית במנחה? כן, בפרט שאנחנו יודעים שרבי ינאי היה מתלמידיו של רבי יהודה הנשיא, אין סיבה כאן שהוא יחשוב אחרת, שפתאום יהיה פה איזה שינוי מסוים בבית מדרשו של רבי ינאי בנוגע ליחס של תפילת ערבית שהיא רשות. כל פנים, אז מוכרחים לומר שמדובר פה, באמת הם סבורים תפילת ערבית זה רשות, ובכל זאת, יש פה איזה חידוש גדול מבחינת דבי רבי ינאי, חידוש גדול שאדם שעולה על מיטתו, הוא לא חייב לרדת אם הוא נזכר שהוא לא יתפלל תפילת ערבית. מה החידוש בזה? אז ככל הנראה, כפי שאנחנו ראינו אצל רבי יהודה הנשיא, שהיו באמת אנשים שהיו נוהגים להתפלל. ואם הם באמת היו נוהגים, למרות שהתפילת ערבית היא רשות, כן? היו נוהגים להתפלל בתוך בית המדרש, היו כל מיני אנשים שהם חסידים, כן? יראי שמיים, מתפללים גם כתפילת ערבית, כנדבה, כתפילת רשות, אבל היו נוהגים להתפלל את זה כל יום. ואז עליהם באים ואומרים,
עלית על מיטתך ונזכרת שלא התפללת, ואתה בדרך כלל נוהג כן להתפלל את הדבר הזה, ואז זה סוג של קבלה שבלב. זה סוג של מנהג שכביכול חייבת את עצמך בעניין הזה. הנוהג הזה התמידי, היומיומי, זה סוג של כביכול נדר, למרות שלא הוצאת בפה כנדר. אבל ההנהגה הטובה שאתה נוהג בה בכל יום, יש בה מקצת קבלת, כן, מקצת נדר, מקצת מחויבות שקיימת פה. ואז באים ואומרים לו חידוש גדול. שאתה עלית מיטתך ונזכרת שלא התפללת, מכיוון שתפילת ערבית באופן כללי זה רשות, אתה לא חייב לרדת למטה. וזה החידוש הגדול. עכשיו, יש פה דבר שהוא מאוד מקביל למה שקורה היום. כיום, אז מדובר פה על סוג של קבלה שבלב, על היחיד, כן, על היחידים שהיו נוהגים לבוא ולהתפלל בכל יום, יש להם סוג של מחויבות מסוימת. אנחנו רואים פה גם כן את החיוב, כן, בתוך הסיפור הזה של דבר רבי ינאי, בהוראה הזאת, אנחנו רואים גם כן סוג של חיוב מסוים, כי עצם זה שצריך להביא הלכה מיוחדת בשביל להגיד להם אתם פטורים, זה מלמד שמלכתחילה זה חיוב, למרות שתפילת ערבית היא רשות. מצד שני, אנחנו רואים פה סוג של ההקלה, אנחנו רואים פה את העניין של הרשות, שזה לא דומה לשחרית במנחה, שהיינו אומרים לך כן תרד מהמיטה והתפלל. אז גם כיום, לכאורה, שכאן יש לנו סוג של קבלה שבלב, של כל כלל ישראל, למרות שלא שם מדובר ביחיד וכאן מדובר ברבים, אז לכאורה יש לבוא ולומר שגם כיום אדם שעולה על מיטתו, ונזכר שהוא לא יתפלל תפילת ערבית, הוא לא חייב לרדת. כן, זה ממש הלכה שיוצאת פה מתוך התלמוד. עכשיו, אנחנו רואים דבר נוסף, כן, יש גם כן לפני זה, לפני זה, יש פה מחלוקת, כן, אם תפילת ערבית זה חובה או רשות, ויש לנו שאלה גדולה לגבי תפילת נעילה, כן, אנחנו נמצאים בתפילת נעילה ביום הכיפורים, מתפללים תפילת נעילה, תפילת נעילה היא תפילה חמישית ביום הכיפורים, היא רביעית ביום, אבל היא חמישית באופן כללי. עכשיו, שואלים כאן בגמרא, האם תפילת נעילה יכולה לבוא ולפתור את תפילת ערבית שבאה לאחר מכן? במוצאי יום הכיפורים. אנחנו יודעים היום שכולנו נמצאים יום שלם בתוך הבית הכנסת, עם כל ההתלהבות, עם כל החיות, כן? מתפללים וצמים והכל, מתפללים בלי הפסקה. מהבוקר עד הלילה מתפללים. ואז פתאום כשיוצא הצום, יש לנו פתאום עוד איזה סוג של תפילת ערבית שנראית פלושה לחלוטין. והגמרא כאן שואלת, האם תפילת נעילה יכולה לבוא ולפתור את תפילת ערבית או לא? ויש בזה סוג של מחלוקת, כן? יש סברה אחת, כן? יש נוהג מסוים, רב סבור שבאמת זה פותר את נעילה. ויש כאן, רוב האמוראים פה טוענים שזה לא פותר את נעילה מכמה וכמה סיבות. ואז אתה בא ושואל את עצמך, אוקיי, אם הדיון הזה מתקיים פה, האם נעילה פותרת את תפילת ערבית או לא, על פי מה זה, זאת אומרת, אם תפילת ערבית היא רשות, כן, אתה לא חייב לבוא להתפלל אותה, אז מה הדיון פה, האם נעילה פותרת את תפילת ערבית או לא? אתה לא חייב אותה במילא, כן, מה זה פותרת את תפילת ערבית? ואם מדובר פה שתפילת ערבית, כן, היא חובה, אז אנחנו רואים פה בכלל שיש פה איזה סיפור אחר לגמרי. כן, יש פה, אם תפילת ערבית היא באמת חובה, זה כבר סיפור אחר לגמרי, זה מלמד כאן שכל האמוראים פה סבורים שתפילת ערבית היא חובה, וזה לא נשמע ככה. ואנחנו רואים בתוך הגמרא עצמה שבאמת, היא מסתכלת על זה בדיוק כמו שאנחנו אמרנו. אומרת הגמרא, ככה, אמר רבי חנינא, אתיין אילן פלגבתא באינון פלגבתא. זאת אומרת, המחלוקת הזאת, האם תפילת ערבית היא רשות או חובה, היא תלויה, כן, היא קשורה למחלוקת הזאת, האם תפילת נעילה פותרת את תפילת ערבית או לא. כן, זה מה שהוא אומר, אמר רבי חנינא, אתיין אילן פלגבתא באינון פלגבתא. כן, אתה צריך לדעת ששני המחלוקות הללו קשורות זה לזה. במה הן קשורות? מאן דאמר חובה, אין נעילה פותרת של ערב. ומאן דאמר רשות, נעילה פותרת של ערב. זאת אומרת, מי שסבור שתפילת ערבית היא חובה, אז תפילת נעילה לא אמורה לפתור את של ערב. אבל מי שסבור שתפילת ערבית היא רשות, אז תפילת נעילה פותרת את של ערב. ואז אתה שואל את עצמך, מה פירוש פותרת את של ערב? פותרת הפירוש הוא שלמרות שיש כאן סוג של חיוב, אתה פותר, זאת אומרת, פותרים אותך. אני צריך את נעילה בשביל שתפתור לי את הערב, אם הערב היא רשות, אני לא צריך שום דבר שיפתור אותה. אני לא צריך את נעילה שתפתור אותה. אין פה בכלל חידוש. זאת אומרת, מה החידוש פה שנעילה פותרת את של ערב, אם תפילת ערבית מלכתחילה רשות? ולכן גם פה אתה חייב לבוא ולומר את אותו הסבר קודם, שלמרות שתפילת ערבית היא רשות, ובעבר היו הרבה חבר'ה, כן, היו הרבה אנשים חסידים ואנשי מעשה שהיו מתפללים מתפילת ערבית דרך קבע כמעט כל יום, אז יש פה איזה סוג של קבלה שבלב, סוג של נדר מסוים. ולמרות שתפילת ערבית היא רשות באופן כללי, מבחינת הקבלה שבלב שלהם יש להם כאלה איזה מקצת חיוב. ועל זה באים ואומרים לך, תפילת נעילה פותרת את של הערב, את אותם אנשים שבאים ונוהגים להתפלל תפילת ערבית כל יום, תדעו לכם שתפילת נעילה תפתור לכם את זה. וזה כאן, יש פה באמת ההקבלה הזאת בין אותה קבלה שבלב ליחידים, שנמצאת פה ממש במפורש פה בתוך הירושלמי, לבין אותה קבלה שבלב שהריף מדבר עליה, שהרמב"ם מדבר עליה, כן? סוג של קבלה שבלב, אבל כללית, ציבורית, כוללת.